חברי חברי הכנסת, הבחירות היו, השלטים אופסנו, ההבטחות נגוזו. אני מגישה אי-אמון בממשלה מטעם סיעת מרצ, כי הממשלה הזו לא ראויה לאמון. אין לנו אמון בממשלה, כי במקום להיות ממשלת בשורה, זו ממשלת גזרה. במקום להביא שינוי, היא מביאה קיפאון, מיתון ודשדוש. לא ממשלה של תקווה, אלא ממשלה של אכזבה ומפח נפש. אין לנו אמון בממשלה, כי הציבור שהבטחתם לו, שבאתם לשנות, ושאתם אחים שלו, רועד עכשיו מפחד כשהוא חושב על הגזרות שאתם מתכננים לו. אני מסתכלת על הקואליציה החדשה כאן במליאה, ואני אומרת, הקואליציה הזו היא המשך ישיר של הקואליציה הקודמת, בוודאי מבחינת זכויות האדם והדמוקרטיה בישראל. שימו לב, הרבנים שולטים בצבא, הם מחליטים מי יקבר, למי מצייתים, המתנחלים מחליטים היכן יבנו, הטייקונים מחליטים למי יקצצו, הימין הקיצוני שולט במשרד החוץ ומבודד את ישראל, הגזענות ממשיכה לתת את הטון כלפי מבקשי מקלט, כלפי לא יהודים עם חוק האזרחות. אותה גזענות בשינוי אדרת. שימו לב, חברי חברי הכנסת, אנחנו ממשיכים היום אחרי האי-אמון להצביע על כמה חוקים במליאה. שימו לב לאיזה חוקים אנחנו הולכים להצביע. ממשלת נתניהו החדשה היא ממשלת נתניהו הישנה. אותם חוקים אנטי-דמוקרטיים, אותם חוקים שבאים לפגוע בזכויות האדם, אותם חוקים שעומדים להרע באותם מבקשי מקלט שבאים לכאן להתחנן על נפשם. חבריי, נכון, וצריך לגנות, חבריי חברי, תודה, חבר הכנסת אקוניס, סגן השר המקשר, תודה. זו הזדמנות לגנות את אלה שהתקיפו אתמול את חבר הכנסת שטרן, זה בהחלט ראוי לומר כאן מעל דוכן המליאה. חבריי חברי הכנסת, אנשים לא יודעים אם הם יצטרכו לשלם מהעם, היום הם כבר יודעים. הם לא יודעים אם יצטרכו לשלם בפרנסה, האם הם יצטרכו לוותר על שירותים, אבל החשבון יוגש להם. כי חבריי חברי הכנסת, אני אומרת את זה בצער, לשר האוצר יאיר לפיד, שר האוצר לפיד הוא ממשיך דרכה של הממשלה הקודמת. שימו לב, יש לו את זה. הוא אולי מדבר על פוליטיקה חדשה, הוא מתנהל בדרך חדשה, באמצעי המדיה החדשים. אבל מיד, אדוני השר, הצטרפת לשיח הישן. מיד אתה מדבר על קיצוצים במגזר הציבורי. 18 מיליארד שקלים קיצוצים. זה נקרא לאמץ את האידיאולוגיה הנאו-ליברלית של ממשלת נתניהו ושטייניץ. ובמקום לדבר על רפורמות ממש משמעותיות, אתה, אדוני השר, מתעלם מהסכנה הגדולה ביותר למשק, והסכנה הזו קוראים לה אי שוויון, ואי השוויון הולך וגדל, והגזרות שינחתו על הציבור ירחיבו ויגדילו את אי השוויון. עכשיו מה, גירעון זה גזירת גורל? ויש כאן גירעון מנופח. נכון, אתה ירשת גירעון מנופח, זה בוודאי שלא באשמתך. וחזקה עליי שאתה מנסה לראות האם להגדיל את הגירעון, איך מה לעשות. חזקה עליי שאתה רוצה לעשות את זה. אבל הגירעון הזה נוצר כתוצאה ממדיניות לא אחראית של הורדת מיסים ישירים, מהפחתת מס החברות, משפיכת כספים בלתי מבוקרת. איך רוצים לנהל כאן מדיניות כלכלית הוגנת, שמאמינה במדינת רווחה, במגזר ציבורי חזק ובצמצום אי-השוויון, אם לא הולכים לגעת בפרות הקדושות? אחת הפרות הקדושות היא קיצוץ בתקציב הביטחון. פרה קדושה נוספת היא הפסקת הבנייה בשטחים במימון ממשלתי. לא שמעתי אתכם מדברים על זה, אדוני השר. לפני מספר חודשים פורסמה מפת העדיפויות הלאומית. אשדוד, אשקלון אאוט, הם מחוץ למפת העדיפות הלאומית. אפרת, בית אל, עופרה, כל ההתנחלויות במפת העדיפות הלאומית. מה אתה הולך לעשות בעניין הזה, אני שואלת בהזדמנות הזו. מה אתה הולך לעשות? נכון, זה ממש קל, אדוני השר, להעלות את המע"מ. זה צעד קל על חשבון השכבות המוחלשות ומעמד הביניים. הגזרות, אדוני, שאתה מציע, אלה הן גזרות אכזריות שיפגעו בשארית מדינת הרווחה. במקום ללכת למקום שקל. והמקום שקל לקחת ממנו, וצריך לקחת ממנו,
הם אותם פטורים מופקרים שניתנים לקבוצה מצומצמת בחברה הישראלית, כמה חברות ענק. צריך ללכת נגד ולפעול נגד תכנוני המס האגרסיביים, נגד הפטורים שניתנים לטייקונים. אבל מה בחרת לעשות, אדוני השר, במקום זה? בחרת לסגור את הגירעון מהכיס של הציבור. אני אומרת את זה בצער. אנחנו מביעים אי אמון בממשלה כי שר האוצר לפיד ממשיך בדרך נתניהו, ודרך נתניהו משמעה רמיסת החלשים למען החזקים, הגדלת הפערים החברתיים ושחיקת מעמד הביניים. אדוני היושב-ראש, יש לנו ביקורת רבה על הממשלה החדשה בצד החברתי-כלכלי, אבל יש לנו גם, או אנחנו מביעים אי אמון בממשלה גם בגלל המדיניות שלה, אם אפשר לומר, בתחום המדיני, הדשדוש במקום. היה כאן מזכיר המדינה האמריקאי ג'ון קרי, שאמר בדיון בבית הנבחרים לפני יומיים, ואני רוצה לצטט, הוא אמר את הדבר הבא, שימו לב, אני אומרת את זה כהתראה לכם, חברי חברי הכנסת, הוא אמר, חלון ההזדמנויות להסדר, להסדר עם הפלסטינים, ייסגר בתוך שנתיים. הדבר מצריך מעורבות ישירה של ארצות הברית. פתרון שתי המדינות מורכב, הוא אמר את זה בשימוע בפני ועדת החוץ של בית הנבחרים. חברי חברי הכנסת, האמריקאים אומרים שלוח הזמנים שנשאר לנו כאן הוא שנתיים. הידידות הכי גדולות של מדינת ישראל בעולם, הכי קרובות ומסורות של ישראל, מביעות אי אמון בממשלה. רק אתמול או שלשום הודיעו 13 חברות בכירות באיחוד האירופי ובהן בריטניה וצרפת וספרד והולנד, מדינות חשובות, מדינות שיש לישראל קשרים אמיצים איתן, הם הודיעו לקטרין אשטון שהם מבקשים יד תקיפה יותר והנחיות מסודרות להתמודדות עם המשך השליטה של ממשלת ישראל בפלסטינים. אבל הממשלה הזו בכלל לא מראה סימנים וסממנים שהיא הולכת לאיזשהו מקום. חברי חברי הכנסת, אין לנו אמון בממשלה הזו, כי לא רק באירופה, גם בארצות הברית, כמו שאמרתי קודם, הביע אי אמון בממשלה והוציא כרטיס צהוב, שנתיים הוא אמר. אבל אני חושבת, חברי חברי הכנסת, שלממשלה הזו אין באמת רצון אמיתי לפתרון הסכסוך. הממשלה הזו תתנהל כמו הממשלה הקודמת, היא תרצה לנהל את הסכסוך, להרוויח זמן. חברי חברי הכנסת, אין לנו זמן מיותר. חברי חברי הכנסת, אנחנו צפויים לגזרות קשות, אנחנו צפויים לניכור מצד מדינות העולם, ולכן, אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, סיעת מרצ מביעה אי אמון בממשלה. תודה רבה.